אצלם. מה שמך אדון? אהוד. אהוד? כן. תן לי תודה מזה בעוד השאלה. למה? כי אתה מצלם בירוע שאני רוצה שאולי נרצה אותו. מצוין? אה? ניתן לך, מצוין. אדון, אני פעם שנייה מבקש תעודת זהות, אני לא הבאתי זמן שישית, בבקשה. אני ניתן לך. מה שמך? שמי ניר, תן לי תודה מזה. אדון, זה הפעם השלישית שאני מבקש ממך תעודה מזה. למה אתה רוצה תעודה מזה? תן לי תודה מזה, כי אני דורש ממך בתור איש משטרה, יש חוק, לא, צריכה להיות סיבה, אילה? לא, אני לא צריך. אתה צריך אילה? אדון, תן לי תעודה מזה. אז אני שואל אותך, מה אילה? אדון, תן לי תעודה מזה. לא, אי אפשר סתם לבקש תעודת זהות בחנות של פיצה. אז אתה אומר שאני שוטר משקר? אני לא אמרתי שאתה משקר. אתה מטריד אותי עם זה בפנים, בבקשה. אתה אומר שאני משקר. אתה מטריד אותי עם הפלאש בפנים. אני לא עושה. אל תחפש איתי משחקים. אתה תעצר גם, אדון. אל תחפש איתי משחקים. אתה תעצר גם, תן לי תעודה מזה ותן לי עכשיו. ולא יהיה לעולם ששוטר צריך סיבה על מנת לבקש מאדם אחר שיזדהה. כנס לאינטרנט, כנס לאן שאתה רוצה, כנס לייעוץ המשפטי ותלמד חוקים לפני שאתה מדבר. כי מה שאתה מדבר הוא לא נכון ושקרי, הוא יסבך אותך. לכן, תבדוק לפני שאתה מוצא את הפה שלך. ברור? אתה לא ילד קטן, אתה לא בן 16. אתה לא בן 16. אם אתה לא שומע, תוציא את הקסדה, אתה לא בן 16, אני לא בן 16. אז תתנהג בהתאם. אני עיתונאי. דבר בכל מה שאתה מבלבל את המוח, אז תלמד חוקים. אני לא עסוק בבלבל. תלמד חוקים. תלמד חוקים. אני יודע את החוקים, אתה חייב להגיד את העילה למה אתה מבקש את תעודת הזהות. אז תגיד לי, מה העילה שאתה ביקשת? לא צריך עילה, רוצה לזהות אותך? אתה. אין שום חובתך להסתובב עם תעודה מזהה? חובתך או לא? חובתי, ובמידה ויש עילה, תודה רבה, תלמד חוק. אתה חייב להגיד לי מה העילה, אם אין עילה אתה לא יכול לבקש. תלמד חוקים. אתה תלמד חוקים. אז יש תסתכל ותראה שאתה טועה, תגיד איזה טיפה שהייתי. אז אני מכיר את החוקים היטב, תאמין לי. תנס עכשיו תראה. אני לא צריך, אני מכיר את החוקים. אתה, אתה יודע מה, תן לי את האמא שלך, אני אשלח לך את החוק. אל תדאג, תודה רבה. באמת.